באוקטובר היינו בנתיב העשרה, גליה האחיינית שלי ואני. היינו שעות בבית, מסביב ירי של מחבלים. הגענו בלנובה ב3 בערך, קדנו קצת. התחילו הטילים, רצנו לקרוון. במשך 6.5 שעות ירו עלינו, ניסינו לפרוץ את הקרוון כמה פעמים. 7/10, הבנתי שאחותי הקטנה, שחם, היא נמצאת בסכנה, היא נמצאת בבארי. לא ידעתי על המסיבה. בשעה 7:41 הטלפון שלה נענה בטעות. שמעתי המון בלגן. שמעתי ששחר נפצע ביד ושאלמוג סרוסי, הבן זוג שלנו, ניסה לעזור לה. שחר? אימא'לה. מומי. שחר הוא בסדר. גורה? יש לך גורה. זאתי? זה לא כמו חוסן. לא, את לא תשארי לנוח. לפני כן עבדתי כמורה. עבדתי בצהרון כמנהלת צהרון. אם היה אפשר לעבוד 200% משרה, הייתי עובדת 200% משרה. תחשבי שאפילו קניות. אני לא הולכת ובוחרת את הפלפל. אני בוחרת אותו באינטרנט, את הפלפל. יש ימים שאתה לא יכול לקום, יש ימים שאתה נכנס לחודש לחדר ואתה לא שם לב בכלל. אני חיה את 7/10, את 7:41. לא משנה איפה. זה לא משנה מה אני עושה. יש לי פלשבקים, יש לי עיתוקים. בהתחלה קיבלתי 20%, פעם אומרת הייתי בלב האירוע. אני על קצבה של 3,000. עד היום אני בוועדות. בואו נתחיל עם זה שהוועדות של ביטוח לאומי נעלו בצורה אחרת. אני חושבת שאם יש לי מטפלת שהיא מביטוח לאומי, זה המקום שלה להיות שם. החוק היבש אומר שמי שלא נכח פיזית במקום, לא מוכר. אבל החוק היבש הוא מ-1970. לא היה כל מה שיש היום מבחינת הדיגיטל. הם רצו להחליף לפסיכולוג של המערכת שלהם. אחרי 1.5 שנה של טיפול, ש3 פעמים בשבוע, פעמיים בשבוע אני אצל פסיכולוג. אז רק האמירה הזאת הכניסה אותי לשבוע של ניתוק מהמציאות. המערכת צריכה להכיר בנו, הנפגעים של הדיגיטל, כנפגעי איבה לכל דבר. אני רוצה שילוו אותי כל הזמן, וכמו שיש באלף אלף תומך, שגם לי יהיה תומך. שאני יכולה להתקשר אליו בלילה, שגם אני אהיה תומכת של מישהי. גם תנו לי להרגיש שאני נחוצה למישהי אחרת, אז אולי זה יחזק אותי. תנו לי את העזרה הכלכלית הזאת, שאני אצליח לקום. אני לא בן אדם שרוצה להיות תלוי בביטוח לאומי כל החיים שלי, זה לא מעניין אותי. תן לי רגע את מה שאתם צריכים לתת. אני יודעת שאני לא אהיה בריאה עד הסוף, אבל אני רוצה להרגיש חזקה קצת יותר, שאני אגיד לבת שלי יום אחד אני יצאתי לשתות קפה עם חברה.